בתור למה אני לא מבין למה. למה אשתי, שהנהגת הכי זהירה בארץ, שכדי לצאת בלגרדיה מוטטת כבר בבית דגן, שמחרימה את כביש 6 כי אין שם במפרים, שמאז ה-80s לא עברה את ה-80, למה היא צריכה לשלט כמו כולם? מאמי, לרדת למטה לבדוק שההנדברקס מורם? רד, רד! את לא כמו כולם. למה שתשלמי כמו כולם? באמת למה? AIG פרסונל, ביטוח בהתאמה אישית. התקשרי עכשיו ותקבלי עד 30% הנחה בביטוח המקיף לרכב. 800, 800, 800.